איכה. איכה ישבה בדד העיר רבתי עם, הייתה כאלמנה. רבתי בגויים, שרתי במדינות, הייתה למז. בכה תבכה בלילה ודמעתה על לחיה, אלא מנחם מכל אוהביה, כל רעיה בגדו בה היו לה לאויבים. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא ישבה בגויים לא מצא מנוח, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. דרכי ציון אבלות מבלי בהם מועד, כל שעריה שוממין, כהניה נאנחים, בתולותיה נוגות והימר להם. היו צריה לראש אויביה שלו, כי אדוני הוגה על רוב פשעיה. עולליה הלכו שבי לפני צר, ויצא מבת ציון כל הדרם. היו שריה כאיילים, לא מצאו מרעב, וילכו ולא כוח לפני רודף. זכרה ירושלים ימי עוניה, ומרודיה כל מחמודיה, אשר היו מימי קדם, בנפול עמה ביצר, ואין עוזר לה. ראו הצרים שחקו על משבטיה. חטא חטא ירושלים, על כן לנידייתה. כל מכבדיה הזילוה, כי ראו ערוותה. גם היא נאנחה ותשוב אחור, טומאתה בשוליה, לא זכרה אחריתה. ותרת פלאים, אין מנחם לה. ראה אדוני את עוני, כי הגדיל אויב. ידו פרס צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית לא יבואו בקהל לך. כל עמה נאנחים, מבקשים לחם, נתנו מחמדיהם, באוכל להשיב נפש. ראה אדוני והביטה, כי הייתי זוללה. לא עליכם כל עוברי דרך, הביטו ראו אם יש מחוב כמחובים. אשר עולה לי, אשר הוגה אדוני ביום חרון אפו. ממרום שלח אש בעצמותי וירדנה. פרס רשת לרגלי, השיבני אחור. נתנני שוממה כל היום דבר. נסקד עול פשעי בידו, יסתרגו עלו על צווארי. הכשיל כוחי נתנני אדוני, בידי לא אוכל קום. סילח כל אבירי אדוני בקרבי, קרא עלי מועד לשבור בחורי. גם דרך אדוני לבתולת בת יהודה. על אלה אני בוכיה, עיני עיני יורדה מים. כי רחק ממני מנחם משיב נפשי, היו בני שוממים כי גבר אויב. פרסת ציון בידיה, אין מנחם לה,
ציווה אדוני ליעקב סביבה וצריו, הייתה ירושלים לנידה ביניהם. צדיק הוא אדוני, כפי הוא מריתי, שמעו נא כל העמים, וראו מחובי, בתולותי ובחורי הלכו בשבי. קראתי למאהבי, המה רימוני, כהני וזקני בעיר גבעו, כי ביקשו אוכל לעמו וישיבו את נפשם. ראה אדוני כי צר לי, מעי חומר מרו, נפח ליבי בקרבי, כי מרו מריתי. מחוץ שקלה חרב, בבית כמוות. שמעו כי נאנח אני, אין מנחם לי. כל אויבי שמעו רעתי ששו, כי אתה עשית הבאת היום קראת, ויהיו כמוני. תבוא כל רעתם לפניך, ועולה למו כאשר עוללת לי על כל פשעי, כי רבות הנחותי וליבי דווי.